שלום, אני איתי ואני אלמד אתכם קסם בקלפים. אוקיי, אתה במקרה הזה צריך מתנדב. והנה יש פה מתנדב. אוקיי, תבחר איזשהו קלף בעולם. זה הקסם. בפרק הבא אני אלמד אתכם את הקסם. אוקיי, תבחר איזשהו קלף שבא לך, זה לא אכפת? אוקיי. תאמר לי. 5 טילטן. 5 טילטן. אתה בטוח? כן. אתה בחרת איזה קלף לשים, נכון? כן. אוקיי, תסתכל מה קרה. יש לי פה חבילת קלפים. אוקיי. 5 טילטן אמרת? כן. עכשיו תסתכלו. שיש פה קלפים, וקלף אחד הפוך. אוקיי. שים פה את הקלף. מה הקלף שלך היה? 5 טילטן. 5 טילטן. וזה היה קסם, ובפרק הבא אני אלמד אותו. ביי.